לדעת את המוות לצאת ולפרוץ בנשק אישי, מי שיהרג ייהרג, את הפצועים שישארו ילכו בשבי, ולעזוב את הטנקים, לעזוב את הכל, לפנות את כל העמדות האלה שבקו, שאחרת אנחנו משפיקים עליהם ולא יוצא מזה. קצת לגמור עם זה, מי שבשבי בשבי, מי שיפרוץ החוצה, יפרוץ החוצה, ולייצב את הקו הזה.